עוד הבנה. כי בוא נניח שאתה בחרת, אבל מי החליט שאתה תחליט? האם זה שרצף הסיבה תוצאה נפסק איפה שאתה ושם מתחיל אחד חדש, האם זה מחויב או אפשרי? זה אפשרי, כי באותה מידה שאתה מתחיל את הרצף, זה יכול להיות גם המשך מהקודם. עכשיו, מאחר שזה אפשרי, זה אומר שזה לא, זה אומר שאתה לא בחרת. כלומר, שגם אם נאמר שבאמת זה התחיל ממך, אבל מי חייב את זה שזה התחיל ממך? הרי באותה מידה, זה חלב התחיל ממך. אז משהו חייב, לא, לא, עד פה הסיבה תוצאה, עכשיו התחיל אחד חדש. אז יש משהו שגרם לכך שזה התחיל. איך שלא צורף וגלגל, שום דבר הוא לא מחויב, כי כל דבר יש לו הפך, ואם שום דבר הוא לא מחויב, אז הוא לא הראשון, אז הוא לא המסובב הראשון, אם הוא לא המסובב הראשון, הוא לא בחירה. מפרספקטיבה מסוימת. הלאה. הפרספקטיבה שמזעזע. תקרא עוד פעם בתחושת הזמן, תקרא עוד פעם את הפסקה ותחושת הזמן. אתה רוצה לקרוא עוד פעם את הפסקה האחרונה בעמוד הקודם? ומצד האמת? תקרא את זה עוד פעם כדי שתראו איך זה נכנס בטקסט. ומצד האמת אין שום בחירה חופשית כלל, כי הרצון של האדם הוא קורה ברגע אחד, והעשייה של האדם היא קורית ברגע אחר. ואלו שני רגעים שנפרדים זה מזה, שכל אחד מהם קיים בפני עצמו. אך שום רגע הוא לא סיבת הרגע האחר, כך שאין שום בחירה חופשית כלל, אלא כל דבר בפני עצמו. ותחושת הזמן גורמת לאדם לחשוב שיש המשכיות. ואז נדמה לאדם ש... תראה, מתי יש לך בחירה חופשית? אם אתה נמצא מחוץ לזמן ואתה בוחר את הזמן עצמו. אתה יכול להגיד, לא, אני לא בוחר בתוך הזמן, אבל אני מחוץ לזמן בוחר את הזמן. כי אלוהים כאילו מחוץ לזמן, והוא בוחר שיהיה זמן ושבתוכו יהיו התרחשויות. אבל זה לא בתוך הזמן. זה לא, זה לא שאלוהים ברא ונתן לזה לרוץ. וכל רגע מישהו צריך לטפל פה את המנגנון. והוא בונה את המנגנון בצורה כזאת שאתה חושב שזה המשך של הקודם. זה עובד עליי. כן, כי אם היית תמיד יודע שזה ממנו, לא היית עושה כלום. הוא אומר, לא, אני רוצה שהוא יעשה, שירגיש. אז הוא אומר, בוא ניתן לו לחשוב שהוא עושה. יש עוד חוויה. זה נכון, המחשבה שכל הזמן זה נוצר. זה מה שכתוב פה. אז אם כן, אין שום בחירה חופשית כלל. לא, גם בשנייה הזאת. כל רגע זה נוצר מחדש. כן, כן. לא רק כל העולם, כאילו, הכל. כן, כן, הכל. מה שאתה רוצה. גם זה נכון. לא רק זה נכון, גם זה נכון. כן, מה זה נכון? כתוב כך שאין שום בחירה חופשית כלל, אפשר להגיד, אבל זה כן נכון שיש חוויה של בחירה חופשית. זאת אומרת, זה... נכון, אבל... מה שבעצם אין חבחירה, ואז תלפיך את זה. לא אמרנו אין חוויה מבחירה. או, זה מה שאני רוצה לדעת. אמרנו אין בחירה מבחינה אובייקטיבית. חוויה בחירה יש, אנחנו יודעים שיש חוויה בחירה. אז יש חוויה בחירה. אתה חושב, זה חשוב, כי זה לא כתוב. נכון, נכון, לא, זה כתוב, זה כתוב בדף הקודם. זה היבטים. זה לא, זה לא שנייה היבטים. זה רק את העצמה. רגע. אתה הבנת, הוא הבנו. הבנת? הלאה, תמשיך. ותחושת הזמן גורמת לאדם לחשוב שיש המשכיות. ואז נדמה לאדם שאם ברגע אחד היה רצון, וברגע אחר הייתה פעולה שתואמת את הרצון, אז הוא כנראה בחר את הדבר. והבחירה של האדם פירושה הוא שהאדם חווה שהדבר הוא כרצונו ותלוי בו. למרות שבאמת... ותלוי בו פירושו שהאדם חווה שהוא סיבת הדבר. הוא אומר, למה אני יושב על הכיסא? אני הסיבה לכך שאני יושב על הכיסא. זה הכוונה שתלוי בו. הוא אומר, אני סיבת הדבר. אבל אם אתה עצמך תוצאה של משהו, אז אתה לא סיבת שום דבר. טוב לדעת. למרות? למרות שבאמת גם רצונו של האדם, וגם העשייה של האדם, וגם התוצאה של העשייה עצמה, כל אלו דברים שנפרדים זה מזה ברגעים אחרים. ואין שום קשר ביניהם כלל, אלא כל אחד מהם בפני עצמו. תראה, מי שיתבונן. זה, כאן הבנו, הכל כתוב בטקסט. רק תשימו לב שאחרי שמסבירים, מה שקוראים רואים שזה באמת כתוב. כן, ומי שיתבונן... שיתבונן עוד, יראה כי אין שום מקום שאין בו מקום, ואין שום זמן שאין בו זמן. והאני של האדם שנמצא בתוך הזמן והמקום, ולא בהכרח זמן ומקום חומרי וממשי, אלא זמן ומקום באופן כללי, ששום דבר לא יכול להיות בלי זמן ומקום כלשהם. כי גם האני תופס מקום כלשהו בתוך המציאות כולה, והוא קיים לזמן כלשהו וכולי. זה בעצם אומר. וזה בעצם אומר שלמרות שלאדם נדמה שהאני שלו הוא ישות עצמאית, הרי שהמקום והזמן ממלאים את האני של האדם. או במילים אחרות, המציאות ממלאת את האני של האדם. וגם אם נדמה לאדם שהוא ישות עצמאית, שהיא נפרדת משאר הדברים, הרי שבפועל המקום והזמן והמציאות הם ממלאים את האדם עצמו. ואין שום מקום וזמן שאין בהם את המציאות עצמה. עוד אחד.
וזה בעצם אומר שהקיום של האדם, והאני של האדם, והרצון של האדם, והפעולות של האדם, וכל מה שישנו, אלו הכל תנועות שונות של מרחב הזמן והמקום ושל המציאות עצמה. והאדם הוא לא יותר מאשר דמות דמיונית בתוך המחשבה של המציאות עצמה. כי אין שום הבדל כלל בין האני של האדם לבין כל דבר אחר. כגון לדוגמת דומם, צומח וכיוצא בזה. כי את הכל ממלאת הוויה אחת. זה מה שהגעתי עם הסכמה. וכל תנועה? וכל תנועה של ההוויה היא זו שמליאה את הכל. ובכלל זה גם את האדם עצמו ואת הישות והרצון שלו וכולי. אחד אחד, וכאשר... כאשר האדם מבין את, את כל זה, אז הוא עובר לחוויה של ביטול הבחירה, שהיא התפיסה הגבוהה יותר, שבה האדם מבין שכל הקיום שלו, ובכלל זה העני ואילך החוצה, זה הכל לא יותר מאשר זרוע מבצעת של המציאות. וביטוי של ישות אחרת, שהיא זו שאחראית לכל מה שהיה, הווה ויהיה, במציאות כולה. יפה, מה זה אומר? אז מה אמרנו ככה? אמרנו, אין שום מקום שאין בו מקום, ואין שום זמן שאין בו זמן, ואין שום מקום בזמן שאין בו מציאות. זאת אומרת, החדר הזה הוא X מטר רבוע, אוקיי? השטח של החדר הזה נשאר אותו שטח, גם אם נכניס דברים, גם אם נוציא דברים. זה נכון? הגיוני? כן. יפה. עכשיו, זאת אומרת שפה יש יד, אבל זה לא הפחית מגודל החדר. נכון. זאת אומרת שהחדר נמצא, עכשיו תסתכלו, היד נמצאת במקום מסוים. זה רק בפרספקטיבה מסוימת, אפשר להגיד שהיד החסירה נפח מהחדר. אחורה אפשר להגיד שהנפח לא קטן, אני מסכים איתך, נכון. אתה חווה את זה, אבל אני מבין. אני מסכים איתך, נכון. מסכים איתך. כי אתה לא החדר, נכון. אתה, בגלל שיש גם אתה וגם חדר, יש פחות חדר. במציאות, אם היה רק חדר, היה יותר חדר, מאשר אם יש גם אתה וגם חדר. שנייה. אבל מבית מסוים שאתה מתבונן, אין מקום שאין שם מקום. כמה אתה מציב רק חדר, זה לא שאין שום דבר. גרגלום שלא הדיאתי. ברור. אוקיי, אין מקום, לא, זה לא ברור. כי אם יש שם יד, אין שם מקום. היד זה לא מקום. אז יש מקום שאין בו מקום. מה זאת אומרת? גם החדר זה לא מקום. מה הכוונה בכלל? יש פשיטות. מה אני מנסה לומר? בוא נפשט לכם את זה בהמחשה קודם כל. אתה נמצא בחדר שנמצא בזה, שנמצא בתוך זמן ומקום. עכשיו, איפה המקום נמצא? כאילו, לא בתוך מה הוא נמצא. כאילו, המקום הוא פה, פה יש מקום. כן. בכל מקום יש מקום. בכל מקום יש מקום. נכון. עכשיו, אבל בכל מקום יש מקום עד כדי כך שבעצם אתה לא נמצא. אני אסביר לך, זה האצבע, אבל זה גם גוף, נכון? יש מקום שבו אין גוף. בגלל שיש פה אצבע, אין גוף. כאילו, האם יש מקום בגוף שהגוף לא נמצא בו? לא, אני לא אומר כזה. הגוף זה המקיף, הגוף זה המקיף של הכל. הוא הממלא, הוא הממלא. זה המקיף. אין מקום בגוף שהוא... אין מקום בגוף שבו אין גוף. אתה לא יכול להגיד לו, תקשיב, פה יש אצבע, אין פה גוף. לא, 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 לא. אני מסכים איתך שקוראים לחלק הזה אצבע, אבל החלק הזה הוא צורה של הגוף. נכון. לא משנה כמה הוא לא הגוף, זה היד, זה לא הגוף. נכון. אבל לא משנה כמה היד היא לא הגוף, אבל תמיד יש פה גוף. ולכן כשהיד זזה, זה בעצם הגוף זז. טוב. ולכן. נמשל. שנייה, נמשל, זה עובד. כן. אני אסביר עוד פעם, יש פה אצבע. יש פה, זה הגוף, מצד אחד, לא, זה אצבע, זה לא גוף, זה לא הגוף שלי. אבל מצד שני, אין מקום שזה לא הגוף שלי. בכל מקום זה הגוף שלי. זאת אומרת, כשהאצבע זזה, זה הגוף זז. כשהאצבע זזה, זה הגוף זז, וכחלק מזה שהגוף זז, האצבע זזה. Okay. מה שאני בעצם בא לומר, יש מקום ענק, שבתוכו יש דברים, אבל זה בתוכו. זה כמו דוגמה, נגיד, זה כמו נגיד דוגמה, נגיד שאני עכשיו מדמיין פילים רצים. איפה הם רצים? בתוך המחשבה שלי. כשאני החליט שמזוזו, הם מזוזו. אבל אם עכשיו את מדמיינת פיל רץ, הפיל, איפה שהוא נמצא, את לא נמצאת. אם את חולמת על פיל, או את מדמיינת פיל, המהות של הפיל היא את. הגוף של הפיל הוא את. נכון שהפיל הוא לא את. אבל מצד שני, אין מקום שהוא לא הפיל.
אין מקום שהוא לא היא. אין מקום שהוא לא היא, כן. ולכן, זה מראה לך שאני מדבר מהזיכרון בכלל. בסדר, זה מראה שאני מקשיב. בסדר, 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 מקשיב, יפה. למרות שאם היית מקשיב, טוב, זה נכון. אז לא היית שם לב בכלל לזה שאני הייתי, כי היית מבין מה רציתי להגיד ולא אכפת לך מה אמרתי. בסדר. כמו שאתה עדיין נכנס בזה, בסדר. עשינו זיכרון. כמובן, כאילו, לא מתאמץ לחשוב מה אני מדבר, אני מדבר. הבנתי. לא מנתח את המידע מחדש. הרעיון הוא שכשהפיל זז במחשבה של אחת מדמיינת, פיל זז. הפיל, כשהוא זז, זה בעצם המחשבה שלך זזה. כאילו, הפיל לא נמצא מחוץ למחשבה שלך. זה לא שיש גם אותך וגם את הפיל. כאילו, יש אותי והפיל בטוחי. מה שאני בא להגיד לכם, זה להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של המקום והזמן שממלאים את הכל. ואף על פי כן, אתה נפרד מהם, אתה לא המקום. אתה פלוס מקום, אבל זה יכול להיות שאני פלוס המקום. זה עניין אחר. בעיקרון... אף על פי כן, אתה לא המקום, ואתה לא... אתה גם המקום והזמן. תקשיב, אני רוצה לתת נקודה. אתה לא המקום, אתה לא ההוויה, ואתה לא אלוהים, ואתה לא המהות, ולכן הם לא יכולים להפעיל אותך. כי אתה לא אחד איתם. אבל זה עוד מורכבות. אבל בוא נלך קודם כל בהיבט מסוים. אז מה אם אני לא אחד? אני טוען טור בסיסי. אני טוען טור בסיסי. קודם כל, א', אחרי זה בטור. לא, אני לא מבין מה שהוא אומר. לא, זה לא בהכרח, לא נכון. מה שקשה לו להבין אותי, כי יש את ההפך של זה. תלמד משהו. כן. קשה לבן אדם להבין משהו, בגלל ההפך שלו. כשאני אומר מראש את ההפך, אז זה מנקל אותו ראש, עכשיו בוא ננסה להבין מה שהוא אמר. אתה? אני אומר, אני מבין את ההפך, אבל בוא תנסה בין אחד לזה. אחר כך נסביר לך את ההפך. אוקיי, תסביר לי. כי אחרת ההפך כל הזמן, לא, לא, יש הפך, יש הפך. אני אומר, תקשיב, אמרתי, זה ההפך, עכשיו בוא תבין את זה. טוב. תלמד. עכשיו תסתכל. תדבר למישהו נכון, אני יודע שיש יתרון, אבל יש גם חיסרון. לא מתבר, לא, שיהיה לנו יש שני צדדים. כל מה שאני אומר כזה דבר, אין שום מקום שההוויה של המציאות לא נמצאת שם. אוקיי. מסקנה. אתה לא זז בלי שההוויה תזוז. אוקיי, זה בסדר? עד כאן בסדר? מסקנה, כשאתה זז, זה בעצם ההוויה זזה. אתה צורה של ההוויה. יש כאילו מקום בזמן שאתה צורה שלהם. אוקיי. אבל מה זה האני? מה? מה? מה אתה שואלת? אני? אם המקום הוא אינסופי ואתה סופי? לא, המקום הוא אינסופי וגם הזמן הוא אינסופי. מקום אינסופי, זמן אינסופי, עבר ועתיד זה אינסופי. קדימה אחורה למעלה למטה זה אינסופי, נכון? הבעיה לא יכולה לזוז בכלל. אתה תמתין. קדימה אחורה למעלה למטה אינסופי. לפני אחרי אינסופי. ואתה סופי, אבל יש אינסוף דברים סופיים. כי בכל מקום בזמן יש אטום אחר. פה יש סופי כזה, סופי כזה, סופי, וצורה, צורות, שמרכיבות צורות, נכון? יפה, וכשההוויה, לא ההוויה זזה, הכוונה היא שאתה, זה עוד פעם כאילו את ההוונה שאתה...